בניין האום מעולם לא היה ידידותי יותר לישראל. ריטה עשתה אמש היסטוריה כשהופיעה על בימת העצרת הכללית של האום בניו יורק. בשלוש שפות, עברית, אנגלית ופרסית, היא שרה על שלום ועל פיוס. שגריר איראן הוזמן, אבל שלא במפתיע בחר שלא להגיע. שליחנו גיל תמרי, לעומת זאת, היה שם. כשמאחורי הדוכן הנואמים של העצרת הכללית ומעליה סמל האומות המאוחדות, הקפיצה ריטה את הקהל בערב שבו עשתה היסטוריה. האומות המאוחדות, שבכל יומות השנה לא בדיוק מאוחדות סביב ישראל, מאוחדות הערב הזה מסביב לישראל ותחת כנפיה של ריטה. בהופעה הזו כאן באום נכנסת ריטה למועדון מפואר. לפניה הופיעו כאן רק סטיבי וונדר וביונסה, ממש כאן באולם של העצרת הכללית. אל תגיד לי את זה עכשיו לפני שאני עולה. למה זה מלחיץ? תשמע, זה מדהים. Hello, how are you? How are you? Congratulations. Thank you. הערב החל כשמזכ"ל האום באן קי מון בא ללחוץ את ידה של ריטה ולהכיר אותה. Secretary General, are you going to sing tonight? Yeah, we made I wanted to sing, but you know, my voice is... אלא שריטה הצליחה לגרום גם לבן לנוע בכיסאו, ולא בשל חוסר נוחות. אני לא יכולה, אני קצת חסרת מילים היום אחרי ההופעה. אני מקבלת כל כך הרבה תגובות מדהימות מכל מי שהיה שם. אלא שעבור ישראל להגיע למעמד הזה, זה היה לגמרי לא פשוט. מדובר היה בעבודת רגליים שנמשכה כ8 חודשים. בסוף היה צריך גם המיליונר היהודי יוסף נזריאן לרשום צ'ק כדי שהאירוע יצא לפועל. שישראל, תמיד שמביאים משהו לאסמבלי, רובם אומרים לא. פעם ראשונה אומרים לא. ישראל נגד. הפעם לא אמרו לא. להפך, אמרו כן. I'm actually celebrating being both Israeli and Iranian. בשכן בלדין בזנין. הר כי בשכן בלד. She used to do like this. בשורה הראשונה בקהל ישבה בת משי ולא הצליחה לכבוש את התרגשותה. אני פשוט בכיתי, צחקתי, שרתי, רקדתי. ההופעה התנהלה בעברית, אנגלית וכמובן פרסית, ואפילו שגריר איראן באום הוזמן אליה. ברור שהוא לא הגיע, אבל הוא בטח הציץ מאיזה חור באיזה קיר כזה עשה לו חור והסתכל כמו בסרטים. בני אדם azade یکدیگرن که از آفرینش ز یک گوهرن. מרוב התרגשות שכחה ריטה את מילות הדקלום בפרסית, והקהל מיהר לסייע לה. چه از بله بیغری نشاید که نامت نهند آدمی بله چو از אוהד אחד היא כבר גייסה למען ישראל, שגריר רואנדה באום. It is so beautiful tonight to see that Israel and Iran, and Iran, we're having a dialogue, a beautiful dialogue. But the Iranians weren't here. Sure, please, he was here. אבל אין ספק שמה שהיא יודעת לעשות טוב מכל זה לשיר ולכבוש את לב הקהל.